במלחמה כמו במלחמה, ובכל זאת נעשה סדרה של כללים, שגם במלחמה לא הכל מותר. מה עם מערכת הכללים של ההתנהגות בתוך המלחמה עצמה? לא למה יצאת, אם זה מוצדק או לא, אלא יצאת כבר למלחמה, מה, הכל מותר לעשות? המשפט ההומניטרי הבינלאומי הוא מערכת של כללים שבאים להגביל את כוחם של הכוחות הלוחמים בעת מלחמה או בעת סכסוך מזוין כדי למנוע פגיעה באזרחים. אם מאבק צבאי בא בעצם כדי להגן על אזרחים, אי אפשר להשתמש באזרחים במבצעים צבאיים. יש שני עקרונות מנחים, הם עקרונות הבסיס של דיני הלחימה. והעקרונות האלה הם בראש ובראשונה עיקרון ההבחנה, העיקרון שאומר שעל הלוחמים להבחין כל העת בין לוחמי היריב לאזרחי היריב, ולכוון את הנשק שלהם אך ורק אל לוחמי היריב. במקביל ולצידו משלים אותו עיקרון נוסף שנקרא עיקרון הפרופורציונליות, או בעברית עיקרון המידתיות. ועיקרון הפרופורציונליות אומר את הדבר הבא: גם כאשר היעד לתקיפה הוא לגיטימי, כלומר צבאי, לוחמים או מתקנים צבאיים, גם אז המתקיף חייב לבחון האם הסכנה לפגיעה ביעדים אזרחיים, הצפי לפגיעה ביעדים אזרחיים, הוא כזה שהנזק שיגרים לאותם יעדים אזרחיים עולה על התועלת הצבאית. כאשר יש לך שתי קבוצות, אחת לוחמת בשנייה ושתי קבוצות מזוינות, אז אתה מטיל חובות על שתי לא לפגוע באוכלוסייה האזרחית. אתם יודעים מה? תנסו ככל שניתן לא לפגוע באוכלוסייה. ואם אתם פוגעים, אל תעשו את הפגיעה שלכם פגיעה לא מידתית. העיקרון של הבחנה בין לוחמים ואזרחים אינו המצאה של המשפט הבינלאומי הומניטרי. זה דבר שטבוע עמוק מאוד במורשת התרבותית של רוב העמים ורוב הדתות. השימוש בכוח להרוג מביא נזק לאלה שמשתמשים בו. נזק עצום, משום שהוא מבליט תמיד את הקו הדק בין חייל לרוצח. כאשר יש סכנה שהחייל יהפוך לרוצח, כל מי שנמצא שם צריך לדאוג לכך שדבר כזה לא יקרה. יש פשעים שהם מאוד מאוד חמורים, שהקהילה הבינלאומית רואה בהם כמאוד חמורים, ויש להעמיד לדין באופן פלילי אינדיבידואלים ספציפיים. מטרתו של המשפט הפלילי הבינלאומי היא להטיל אחריות אישית על אישים מרכזיים שנטלו חלק בהפרות המוניות של זכויות אדם. לצערי הרב, מדינת ישראל החליטה ברגע האחרון לא להצטרף לאמנת רומא ולא להיות חלק מהמאמץ הבינלאומי לתפוס ולעמיד לדין פושעים שפוגעים בערכים הקדושים ביותר לאנושות כולה, ובוודאי לעם היהודי. אי אפשר להכניס מדינה שלמה לכלא, אבל כן אפשר להעניש אנשים ספציפיים שביצעו פשעי מלחמה, פשעים נגד האנושות ופשע השמדת עם. נניח שלוחם מסתתר בתוך בית ספר מלא ילדים. האם התקפה, האם ירי טילים על אותו בית ספר כדי להרוג את אותו לוחם, שהוא מטרה לגיטימית, האם זה חוקי? כל מקרה רגיל של לוחם או מחבל, צלף, היורה על חיילים או אזרחים ממרפסת ביתו. יריה לעברו תהיה מידתית, גם אם כתוצאה מכך ייפגע אזרח תמים. לא כן אם הבית יופצץ מהאוויר ועשרות דייריו ועוברי אורח ייפגעו. בשנייה שבה אתה ניצב מול האויב ונשק טעון בידיך, אין לך זמן לקרוא את הקוד האתי. ברגע הזה, מה שיפעל ויקבע את המידתיות של השימוש בכוח, יהיה המנגנון הפנימי של אישיותך כבן אדם. הירי של הקסאמים, כמו הירי של החיזבאללה על צפון הארץ, הוא ירי שנועד לפגוע באזרחים. הדבר הזה הוא הפרה של העיקרון הבסיסי ביותר של דיני הלחימה. כפי שאמרנו, אסור באיסור מוחלט לכוון את הנשק לעבר אזרחים, גם אם אתה חושב שאתה הצד החלש בסכסוך וזה הנשק שנראה לך הכי יעיל, זה אסור באיסור מוחלט.
מן העבר האחר, צה"ל השתמש בפצצות מצרר. מה הם פצצות מצרר? אלה הם פצצות שהן אינן ממוקדות אלא להפך. הן נפתחות לסדרה גדולה של פצצונות קטנות יותר שמתפרסות על פני שטח והופכות את השטח הזה לשטח שכל כולו הוא בעצם שטח מוות. מי שנכנס אליו עלול לעלות על אותם מוקשים קטנים ולהיפגע. היות והנשק מהסוג הזה הוא נשק שלא מסוגל להבחין בין אזרחים לבין לוחמים, הוא נשק בעייתי מאוד, וכאשר נעשה בו שימוש באזור שיש בו אזרחים, הוא אסור, מכיוון שהוא מפר את עיקרון ההבחנה. אני חושב שחשוב שאנחנו נדע שיש המון דברים בהתנהגות בתוך מלחמה, בדבר הזה שנקרא יוסין בלו, שכדאי טוב טוב, שנחשוב אם אנחנו רוצים לשמר אותם. שאסור להרוג ילדים בכוונה, אסור להרוג נשים בכוונה, אסור להרוג אזרחים בכוונה, ואולי גם אסור להרוג אותם לא בכוונה, כשאתה רוצה להרוג חיילים, או להרוס איזה מתקן צבאי, אבל אתה יודע שהם שם, אז אולי גם זה אסור. אסור, למשל, לקחת ולהתנהג בצורה מסוימת נגד שבויים, שהיא לא אנושית, בין השאר, כי אתה יודע שגם לך יש שבויים. נהוג לדבר על הצדקות של מלחמה כעל הצדקות למה יצאו למלחמה, זאת אומרת הצדקת היציאה למלחמה עצמה, או הצדקת אופן הלחימה, הצדקת הדברים שקרו בזמן המלחמה. לא נהוג לדבר על ההצדקה של אחרי המלחמה, של מה שקרה כתוצאה מהמלחמה. ואצלנו המלחמה, מלחמת ששת הימים, הובילה למעלה מ-41 שנות כיבוש. דבר שאינו לא מוצדק בעליל וגורם סבל להמון אנשים שחיים כאן, פלסטינים כישראלים.